טוב, אז ערב טוב לכולם. קודם כל, תודה רבה שהצטרפתם אלינו ככה בערב בסוף אוגוסט. אז ברוכים הבאים לביג נולדג', לסדרת ההרצאות של ההעשרה וההשראה שלנו, של צוות בילד עבורכם. אני ההרצאה השלישית מתוך 4 הרצאות בסדרה הנוכחית, אז אני כמובן מזמין אתכם להצטרף להרצאה של עתיד המסחר שתתקיים בחודש ספטמבר. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? היום אנחנו הולכים לדבר על עיצוב חוויית המשתמש במרחבים הציבוריים שלנו שהם תחת בנייה. אני כבר אספר לכם בתוך ההרצאה הזו גם אנחנו נחשוף לראשונה את שיתוף הפעולה שלנו ביחד עם מכללת שנקר במסגרת החוג לתקשורת חזותית, בה בעצם הסטודנטים התבקשו לתת פתרונות לעיצוב המרחב הציבורי תחת בנייה, אבל נשאיר את זה בהמשך המצגת. אז רגע לפני שנתחיל, אני ניר לבלוביץ' ואני מנכ"ל חברת בילד. בילד היא חברה לייעוץ אסטרטגי וניהול פרויקטים בתחומי העירוניות. אנחנו בעצם מייעצים ועובדים עם רשויות מקומיות וחברות כלכליות כדי להפוך את הערים שלנו למקומות שהם טובים יותר ומקומות שמחוברים בצורה טובה יותר לאנשים, לקהילות שחיות בעיר, כאשר אנחנו מתעסקים ב4 תחומים מרכזיים: תחום האסטרטגיה ותכנון עירוני, כלכלה עירונית, אזורית ובכלל כל נושא של כלכלה מוניציפלית, מיתוג ושיווק ערים ואזורים, ועיצוב עירוני ושיתוף ציבור. וכמו שאמרתי, המטרה שלנו בסופו של דבר זה להפוך את הערים שלנו, את המקומות לטובים יותר, שיש להם ערך חברתי, קהילתי, כלכלי, ציבורי ותדמיתי בערים בישראל. אז בואו נצלול ישר לנושא שאליו אנחנו בעצם נפגשנו היום, והוא באמת הנושא של ה-under construction במרחב העירוני. האמת שממש בדרך שלי להרצאה הערב, היה לי איזה כמה דקות רגע להיות בבית, וירדתי וגיליתי לפתע, אני גר בתל אביב, בדרום העיר, בנווה שאנן, וגיליתי לפתע ששינו לי את כיוון התנועה בכביש. כי בונים את רכבת הקלה, את הקו הסגול והירוק, ולצורך עבודות הבנייה גם הסיטו ושינו את תנועת הרכבים, מה שכמובן פחות השפיע עליי כמי שרכב על אופניים, אבל בהחלט ראיתי את הבלבול של הנהגים, של המשתמשים במרחב הציבורי, כאשר הם הגיעו לרחוב שבו אני גר. ואני חושב שזו התובנה או הדוגמה המרכזית שעליה אני רוצה לדבר הערב. אנחנו נמצאים באמת באיזושהי תקופה שיש בה הרבה מאוד עשייה, שינויים, התפתחות, התחדשות של הערים שבהם אנחנו נמצאים, אבל ה-under construction הזה, אותה השתנות אינטנסיבית שקורית לנו במרחב הציבורי, מאוד משפיעה עלינו, המשתמשים, התושבים, כמי שמשתמש במרחב הציבורי. אבל כדי להבין למעשה את המשמעות הזו, אני רוצה להתחיל רגע להסתכל ביחד על מה תפקידו של המרחב הציבורי. כי המרחב הציבורי בסופו של דבר הוא כן מהווה תשתית ממש חשובה מבחינת החוויה שלנו בעיר, מבחינת הפיתוח הכלכלי של העיר, וכמובן מבחינת המפגשים, הקהילות שבעצם משתמשות באותו מרחב ציבורי, כדי להפוך את העיר שלנו למה שהיא יכולה להיות עיר שהיא ססגונית ומגוונת. ואם בעבר התפיסה שאותו מרחב ציבורי באמת הייתה במעבר מ-A ל-B, מהבית לעבודה, או מהעבודה לקחת את הילדים, או לנסוע לאיזושהי פעילות כזו או אחרת, היום שאנחנו מתייחסים למעבר מ-A ל-B או למרחב הציבורי, אנחנו באמת מסתכלים על המרחב ככוריאוגרפיה של הרבה מאוד שימושים ודברים שניתן לעשות בו, אם זה מסחר, אם זה מפגש, אם זה בילוי, אם זה עבודה, אם זה כל השימושים המגוונים שאנחנו יכולים לעשות במרחב הציבורי, ולכן ככל שאנחנו לא מסתכלים על חוויית המשתמש של התושבים, של האזרחים באותו מרחב, אז אנחנו פוגעים בחוויה הזו, וכמובן פוגעים באיכות המרחב הציבורי ובשימושים שאנחנו יכולים לעשות באותו מרחב. והעשור הקרוב שלנו בישראל הוא בהחלט מעמיד את המרחב הציבורי בפני אתגר, והאתגר הזה אנחנו קוראים לו הג'ונגל העירוני. יש לנו הרבה מאוד שינויים ודברים שקורים בתוך העיר שלנו שישפיעו על המרחב הציבורי ועל חוויית המשתמש בעיר, אם זה התחדשות עירונית מסיבית,
אם זה צפיפות שהולכת וגדלה, אם זה תשתיות והרבה מאוד פרויקטים של תשתיות, ומי שגר בגוש דן מכיר את העבודות מהמהיר לעיר ועד הרק"לים ועוד מעט גם המטרו, שינויי האקלים שמאוד ישפיעו על חוויית המשתמש וההליכתיות שלנו במרחב, וכמובן גם הפקקים, כי הפקקים מצד אחד מאוד משפיעים על הנהגים, אך מצד שני הלחץ מאוד משפיע גם על המרחב שנמצא מסביב. וכאן בתוך ההרצאה בחרתי בעצם לתת פוקוס על 3 השפעות שליליות שה-under construction מביא לחיים שלנו, ושהייתי שמח שככה נתמקד ונבין איך אנחנו יכולים לשפר ומהם הכלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. אז קודם כל זו הכלכלה המקומית, כיוון שא' אני מאוד מאמין בכלכלה המקומית, וכלכלה המקומית זה אותם עסקים שנמצאים במסד הרחוב, שמלווים את הרחוב, את ההליכה שלנו, את המרחב הציבורי, הם אלה שבעצם מייצרים את המקום בעיניי המון פעמים, כאילו מעבר למרחב ציבורי שיכול להיות אי מקום שהופך להיות מקום באמצעות התערבויות או תוכן שנמצאים, גם הכלכלה המקומית היא מהווה נדבך מאוד חשוב בעשיית המקום הזה, וכמובן שה-under construction יכול מאוד להשפיע על הנגישות, על הכלכלה שלהם ועל העשייה היומיומית. התמורה השנייה שבעצם אנחנו מרגישים אותה זה באמת נושא התנועה וההתמצאות במרחב. כמו שסיפרתי לכם את הסיפור, שיום אחד אני יורד ואני יוצא מהבית ולא יודע אם לפנות ימינה או שמאלה, אז ככה אני שומע על המון סיפורים מרחוב אלנבי ועד מקומות נוספים בארץ, רחוב יפו שהיה אז בירושלים, שאנשים לא ידעו איפה תחנת האוטובוס, איך הם מוצאים את הקו שהם מחפשים, וכמובן שנושא ההתמצאות הוא יכול לייצר הרבה מאוד בלבול וחוויה מאוד לא חיובית. והדבר האחרון זה החוויה, וזה חוויית המשתמש, ה-UX UI שאנחנו מכירים מעולם הדיגיטל, מבחינתי זה ה-UX UI של המרחב הציבורי, מבחינת ה-user experience ואיך אנחנו בעצם יכולים לשפר אותו בהליכתיות, בשהייה ובשימוש של המרחב הציבורי בזמן של under construction. אז אם אני אנסה לסכם על מה אנחנו הולכים לדבר ב-40 דקות הקרובות, זה באמת להבין איזה כלים יש לנו, וגם פה בחרתי 4 כלים מרכזיים של אורבניזם טקטי, עירוניות טקטית, שכל מטרתם להבין איך אפשר לשפר גם את כושר ההתמצאות וגם את החוויה והתנועה וכמובן את הכלכלה המקומית, וגם השארתי לכם איזושהי הפתעה בסוף, כי ב3 חודשים האחרונים בסמסטר האחרון בשנקר יצרנו שיתוף פעולה מאוד מעניין בין בילד לשנקר במסגרת החוג לתקשורת חזותית, שבמסגרתה נתנו לסטודנטים להתמודד עם האתגר הזה שנקרא חוויית המשתמש במרחב הציבורי תחת מתקפה או תחת בנייה, ולהציע פתרונות. אז בחלק השני של המצגת אנחנו נראה את 18 עבודות ונרחיב לגבי כמה עבודות שדווקא הסטודנטים מציגים איך ניתן להתגבר על האתגר הזה. אז מהם הכלים שעומדים לרשותנו כאשר אנחנו מדברים על under construction? אז כמו שאמרתי אנחנו נתמקד כרגע ב4 כלים מרכזיים שאני חושב שמשמעותיים. אתה תורים ב-11 לחודש, אתה נכנס את זה לאמן שלך. מעולה שם, תודה. אנחנו נתמקד ב4 כלים מרכזיים, ואני מאוד מקווה שזה ייתן לכם קצת מחשבה, קצת השראה למתכננים, למי שנמצא במקבלי ההחלטות. אז בואו נתחיל עם הכלי הראשון של תקשורת חזותית. תקשורת חזותית ככלי זה בעצם כלי להעברת מסרים, רעיונות, תחושות, כמובן באמצעות אסתטיקה, צבעים, טקסטים, צורות שאנחנו רואים במרחב, וכאשר אנחנו מדברים על מרחב ציבורי והתקשורת חזותית אנחנו דווקא רואים בזה הזדמנות מאוד מאוד גדולה להבין איך אפשר ב-under construction, אם זה על הגדרות, המתקנים שנמצאים לנו במרחב, להעביר מסרים כמו להסביר לתושבים למה משפצים, או מה היה כאן קודם, או מה יהיה בעתיד, נכון? אז יש לנו את הדמיות, אבל יש לנו גם את העבר, שלא תמיד מסתכלים עליו. לתת איזושהי תחושה של סקרנות, ציפייה, רצון למעורבות, זה יכול להיות על ידי איזשהו engagement, על ידי פעילות, או פשוט חלון הצצה שנורא מרתק לראות איך חופרים למטה 10 קומות. לקדם רעיונות או אומנות נגישה, זה יכול להיות כמובן על ידי מסרים כאלה ואחרים, וכמובן למשוך מבקרים עדיין למרחבים בתקופות שיש בהם עבודות, וכאן בחרתי דווקא להביא כדוגמה מהעולם את Walking Man 99, פרויקט של ישראלית בניו יורק, שלקחה בזמן העבודות של חידוש מרכז הסחר העולמי ב-2010, לקחה את הרעיון של האיש ההולך מהרמזורים ונתנו את האינטרפטציה ואת הסיפור בתוך המרחב כחלק מגידור של
under construction, ואני חייב להגיד שהפרויקט הזה לא נשאר רק בניו יורק, אלא הוא התפזר בכל העולם, ובהרבה מאוד ערים גדולות שאתם יודעים, בחלק מהמקומות האיש ההולך נראה שונה או האישה ההולכת, נתנו לזה בעצם את האינטרפרטציה שלהם והמשיכו באותה שפה, ואפילו בביאנלה בבת ים ראינו לזה איזושהי אינטרפרטציה מקומית שלקחה את האיש העובד ונתנה לו כסיפור, כביטוי בתוך המרחב של הבינוי שהוא ב-under construction. אבל כשאנחנו מסתכלים דווקא לישראל, וזה באמת אחת התמונות על המערקל באבן גבירול, לתחושתי חוויית המשתמש היא קצת יותר נמוכה, אוקיי? למרות שיש פה אלמנטים של הסתכלות והצצה, ובכל זאת יש מסרים וניסיון להפוך את זה למשהו יותר מעניין, אבל גם ברמת התחזוקה וגם ברמת הקריאטיביות של המסרים, אנחנו רואים את זה בצורה שהיא קצת אחרת, ויש פה כאן דוגמאות דווקא כן טובות מישראל, כמו ברובע הכניסה לעיר בירושלים, שם לגמרי מספרים את סיפור רובע העיר של הכניסה, גם ברמת העבר וגם ברמת העתיד. יש פה סיפור מאוד גדול כפרויקט לאומי שנמצא בכניסה לירושלים, או את פארק הטרמינל, שזה בעצם אחד מהפרויקטים המשמעותיים של פינוי שדה תעופה באילת, שמספר את הסיפור, מה הולך להיות שם, מייצר את הציפייה, וכמובן בתחזוקה שהיא יותר גבוהה. אז זה קצת נושא של הכלי הראשון שמדבר על תקשורת חזותית, על האפשרות שלנו להשתמש בכלים, להעביר מסרים, להעביר סיפורים ולייצר חוויה יותר טובה עבור אלה שהולכים. הנושא השני הוא נושא ה-wayfinding, שזה באמת תהליך התמצאות וניווט במרחב, ששילוט הוא רק אלמנט אחד אך לא יחיד. אנחנו כן מכירים אלמנטים דיגיטליים כמו אפליקציות וכדומה שיכולים לתת הרבה מאוד סיוע בניווט במרחב, אבל באמת תפקידו זה להכווין את התנועה למקומות שנפגעים, להכווין תנועה אל מקומות שנפגעים מהעבודה בדגש על בתי העסק, לתת להם את הבמה, לאפשר שימוש רציף בתחבורה ציבורית, ולכן הנושא של ה-wayfinding הוא לא לשים אותו פעם אחת, זה משהו שצריך לתחזק אותו לאורך זמן ולפי התפתחות הפרויקט, כחלק ממש זה ניהול פרויקט בפני עצמו כדי לייצר כל הזמן את הרלוונטיות, וכמובן המטרה שלו לצמצם את תחושת האובדן במרחב. כאן בחרתי להביא את שילוט ההכוונה בזמן העבודות להקמת הפארק האולימפי בלונדון. אפשר לראות פה באמת מתודה של עיריית לונדון שיצרה סימבול, צבעוניות, בולטות, ויתרה מכך היא ממש יצרה מתקנים ניידים שנמצאים ועוברים במרחב כדי עדיין לשמור על חוויית המשתמש, על חוויית ההתמצאות במרחב לאורך כל תקופת הבנייה של ה-under construction. הכלי השלישי, ואני מקווה שאני לא מדבר מהר מדי עבורכם, אבל הכלי השלישי זה כלי המפינג, באמת המפה, שהמפה בסופו של דבר היא אמורה לייצר את אותם מסלולי ההליכה, והיא גם צריכה לעבוד פלטפורמה קצת יותר אישית שגם נותנת במה לתוכן, לעסקים שנמצאים, לסיפור שנמצא באותו מקום, וכמובן לייצר את המסלולים שאנחנו רוצים לשמר כדי לתמוך, אם זה בכלכלה המקומית, אם זה בתרבות, אם זה בעוגנים שנמצאים באותו מרחב שנמצא תחת בנייה. כאן יש דוגמה מגן החשמל מ-2017, גם פרויקט שבילד הייתה מעורבת בו, ביצירת מעגל, מרחב עסקי גיאוגרפי לקידום. כאן זו המפה של העסקים, שזה היה כחלק מעבודות הרכבת הקלה, הקו האדום, שממש יצרנו מפות ויצרנו תוכן ואירועים במרחב, כדי לשמר את החוויה, וכמובן לסייע לבעלי עסקים. וגם כשאנחנו מדברים על מפה, יש סוגי מפות. יש מפות שהן יותר סכמטיות, יש מפות שהן יותר מדויקות, ויש מפות שהן מראות תוכן ועוגנים, ולכן גם מאוד מאוד חשוב להבין מהי המפה הנכונה לפרויקט שבו אנחנו בעצם משתמשים, ואיך זה יכול בעצם לתרום לחוויית המשתמש. וכמובן שהאופליין הוא חשוב והוא טוב, אבל גם יש לנו את האונליין, וזה באמת כלים דיגיטליים על ידי מפות דיגיטליות שיכולות להיות בשכבות של תוכן שמייצרות את אותה הכוונה במרחב. והדוגמה הנוספת שבעיניי היא דוגמה מאוד מאוד מעניינת של יאלי זיו, סטודיו, אמנית שיצרה מפות תוכן, מפות סיפור על שכונות. כאן זה דוגמה של שוק התקווה, שהיא ממש יצרה חלון ראווה לסיפור השכונתי. דרך אגב
זה מפות סיפור, זה כלי מאוד מאוד מעניין שהוא גם נעשה ביחד עם השכונה, עם התושבים, שמספר את סיפור המקום, וזה כמובן יכול לתת רובד נוסף כדי לחזק אזורים שמתחת בנייה שהם נפגעים, ולמעשה ככה לנתב את האנשים למקומות שאליהם אנחנו רוצים שיגיעו. והכלי האחרון שהוא היה Buzzword מאוד גדול בשנים האחרונות, אבל כמתודולוגיה הוא באמת כלי מאוד מעניין, זה באמת הפלייסמקינג, כגישה שהיא מעשית לשיפור איכות המרחבים הציבוריים, כאשר המתודה של הפלייסמקינג לעשות מקום, שהיא מתודה אמריקאית שאנחנו משתמשים בה גם כאן בישראל, מדברת על quick cheap steps, באמת על צעדים מהירים וזולים שיכולים לייצר לנו שינוי מרחבי ולשפר את החוויה של המשתמשים במרחב הציבורי, אם זה כדי לייצר סטופרים של התרחשות במרחבים שבהם אנחנו רוצים להניע אנשים, אם זה להקים מתקנים שימושיים, utility, כדי לתמוך שוב בכלכלה המקומית ובמרחב שבו יש את העבודות, ואם זה ביצירת חוויה חיובית במרחב. וכאן הבאתי את דוגמת ניו יורק, איך עושים מקום, מאי מקום, מצד שמאל אפשר לראות את החניון לרכבים, ומצד ימין את הפלייסמקינג הפשוט, שבסוף יצר מקום, יצר התרחשות, ויכל להביא אנשים להשתמש באותו מרחב. וכמובן שיש באמת הרבה מאוד דוגמאות בעולם ממרחבי שהייה וסימוני אזורים שהם בטוחים להולכי רגל, ככלי בעצם להתמודדות גם ב-under construction, ודווקא אני יותר יעמיק על העבודה של עיריית תל אביב יפו, שבאמת בשנה האחרונה לקחה את הנושא של under construction ושל מרחבים, של המרחבים תחת העבודות, ויצרה תוכנית אסטרטגית בהובלת אדריכל העיר במנהל הנדסה, שמדבר על 100 נקודות, שמטרתם זה לתת יותר רצועות למתקנים, כדי מתקנים, הכוונה היא כמובן כמו חניות אופניים וכדומה שנפגעו מתהליכי הבנייה, לסמן מרחבים של הליכה ורכיבה, לטפל בנושא של מעברים חשוכים או מעברים שפוגעים בביטחון החווייתי שלי שאנחנו הולכים בהם, שאריות של הסדרי תנועה וחוסר התמצאות וכדומה, ובאמת שיש צוות נהדר של אדריכלים ואגף שפע וכמובן מנהלת הרק"ם ומנהל קהילה שהיו חלק מהעבודה הזאת, והם יצרו פשוט שפה של כלים שבהם הם יכולים לשפר את המרחב הציבורי, כמו שאתם רואים פה בשקף, מנושא של צבע, של תאורה, של צל, של מתקנים, של עציצים, של ספסלים, כדי להפוך את המרחב שלנו ליותר נעים. ויש כאן כמה דוגמאות, זה רחוב ארלוזורוב, פינת שלמה המלך לפני, ובהתערבות קלה של יצירת מקום עם הצללה, מקומות שישיבת צבע, כמובן שיצרו פה חוויה שהיא חיובית יותר תחת הבנייה. כאן אפשר לראות את פינקס, ואיך כאן, שוב, באותה שפה, דרך אגב, מה שמאוד מעניין פה זה השפה העירונית, בדומה גם למה שראינו בלונדון, גם כאן בתל אביב, לקחו את הצבע הצהוב, ויודעים לחבר את הדבר הזה כחלק מראייה כוללת של 100 נקודות. אפשר לראות כאן עוד נקודה מארלוזורוב, שהפכו אותה למקום, וכמובן שוב יש הרבה מאוד דוגמאות לאיך אפשר לייצר בהתערבויות רכות. כאן אפשר גם לראות את הבורסה, אפשר לראות את הספרייה הקהילתית בבית הכרם שנעשתה, ובאמת אם נסכם את הסיפור הזה, זה להבין שהמרחב הוא באמת פלטפורמה שמטרתו לייצר חוויה, ועל ידי דברים שהם די פשוטים, של צבע, של הבנת המשתמשים, של להבין איך אפשר לייצר מתקנים גם אם הם זמניים, כדי לשפר את השהייה שלנו במרחבים תחת בנייה. אז לסיכום, איזה כלים בעצם יכולים לשרת אותנו בתהליכי ה-under construction? אז כמו שאמרתי, תקשורת חזותית במרחב, מקום להעביר מסרים, סיפור, לחבר אנשים, זה גם יכולה להיות פעילות שאפשר לעשות ביחד עם הקהילה, כל עולם התמצאות המרחב, ה-wayfinding, המפינג, כמטרה לתמוך בכלכלה המקומית ולסייע לאנשים לעבור במסלולים שאותם אנחנו רוצים לייצר, וכמובן התערבויות רכות בפלייסמקינג, כמו הדוגמה של תל אביב, במסגרת תוכנית 100 הנקודות. עכשיו אני אעבור לחלק השני, ושאני ספציפית מאוד מתרגש, כי זה באמת היה תהליך מאוד מעניין עם הסטודנטים, לזרוק להם רגע בריף, ומתקשורת חזותית, להכניס אותם לעולם העירוניות, שהם ממש לא היו בעולם הזה לפני זה,
אבל להבין שבסוף כולנו תושבים וכולנו משתמשים וכולנו בסוף מבינים בצורה כזו או אחרת איך אפשר לשפר את החוויה שלנו, ודווקא התוצאה הייתה מאוד מאוד מעניינת. אז בואו נתחיל. אז באמת במסגרת השיתוף פעולה ביחד עם שינקר, מנחות הקורס תמר בר דיין ואורן לסרי, שהובילו ביחד איתנו, והן מובילות כמובן את הקורס בתחום התקשורת החזותית. נתנו להם בריף, והבריף היה רחוב אלנבי, זה היה ממש קצת אחרי סגירתו, שרחוב אלנבי, כפי שכולם יודעים, נסגר בשנה האחרונה לתנועה כחלק מתמונה עתידית, להפוך אותו למרחב של מדרחוב, שתעבור פה בעצם רכבת קלה, אבל התהליך הזה ייקח כמה שנים, ובינתיים צריך להבין מה עושים ואיך מייצרים חוויה שהיא יותר חיובית עבור המשתמשים, ונתנו לסטודנטים את הבריף הזה וביקשנו מהם ללכת לחקור את קהלי המטרה, להגיד איזשהו אתגר שאיתו הם רוצים להתמודד, ומה הפתרון שבעצם מציעים ומייעצים לעירייה לעשות. אבל אין ספק שגם אם מסתכלים על העתיד, אז העתיד הוא מבטיח, כי זה באמת הולך להיות רחוב מסחרי מאוד מאוד מוצלח. אז המשימה הייתה אלנבי, והסטודנטים הולידו לעולם 18 עבודות מקסימות, שאנחנו לצערי לא נוכל לעבור על כולם היום. אנחנו בחרנו ככה 5 עבודות מרכזיות שאני ארחיב עליהן, אבל אתם כמובן מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר שלנו בעוד כשבוע-שבועיים ותראו את כל העבודות בצורה מסודרת בתוך האתר ותוכלו ללמוד. אז בואו נתחיל רגע עם הפרויקט הראשון, פרויקט 92, שהיוצרות שלו זה הדר מילס ועומר זוסמן, שבעצם חקרו את המרחב ואמרו אוקיי, במרחב תחת בנייה יש המון המון רעש. יש גם רעש של עבודות, ויש גם רעש של גדרות, וגם יש רעש של דברים שנמצאים במרחב ואתה כבר מאוד קשה לך ללכת בהם, וגם הספסלים במקומות ההתרחשות נעלמו, ובואו נחקור ביחד. הם אמרו איפה אנחנו יכולים לייצר מרחב שימושי אחר, וכך הם גילו את גינות הכיס של הבניינים שנמצאים ברחוב אלנבי, ולכן הפרויקט הוא נקרא פרויקט 92 על שמו של אלנבי 92, שמאחורי אלנבי 92 יש חצר שהיא שפ"פ, אבל לא ניכנס רגע לסטטוטוריקה, ושם הם יצרו מוצר שהם קראו לו אמבות, שמייצר מרחב שהייה ומפגש עבור התושבים שבעצם חיים ברחוב, ושלקחו להם את המרחב הציבורי במסגרת העבודות, וזה ככה היה החזון שלהם, לייצר מודולים של ישיבה לצד ספרייה קהילתית, ואפילו לצד מטבח קהילתי כזה שכל אחד יכול לבוא ולהשתמש בו. אז זה בעצם הפתרון של הזוג הדר ועומר, פרויקט 92, שהביאו והולידו לנו לעולם את האמבות כחלק מהפרויקט. הפרויקט השני, שהאמת כשראינו אותו ביחד בתערוכת הגמר שהציגו את העבודות, אמרנו כאילו זה באמת קצת מופרע, כן? כאילו יש פה רעיון שנקרא חממה אלנבי של ניר יונתן ודניאל רום, שבאו ואמרו רגע בואו נבודד את המפלסים, את מפלס הרעש, את האזורים שבהם בעצם עושים את עבודות הרכבת הקלה, אל מול מפלס ההליכתיות, אותה מדרכה שבעצם אנשים אמורים ללכת בה, ובאמת כאן המטרה שהם התמקדו בו זה התושבים, עוברי האורח והעסקים, והרעיון שלהם היה לבנות חממה שהיא כולה מצופה בחומר אקוסטי, מערכת אוורור וויסות, ושהיא תהיה מספיק גדולה כדי להכניס לתוכה טרקטורים. עכשיו אני חייב להגיד, כשראינו את הדבר הזה, רגע, יש לי הגרון. כשראינו את החממה הזו, זה באמת היה כאילו unbelievable, כאילו איך אפשר לעשות את זה, ואני חושב ששבוע אחרי ההגשה נסענו לסיור בקופנהגן, רגע, אתם יכולים לראות פה קצת את ההדמיות שלהם על החממה, אבל נקפוץ רגע למציאות, וקפצנו לקופנהגן, ופתאום ממש על הנהר ראינו אוהל ענק של אחד מחברות התשתיות שם, שוואלה עושים את זה בעולם, כאילו זו פעם ראשונה שנחשפנו לעבודה הזו של אוהלי ענק שמכניסים את כל העבודות תחת האוהל כדי לא לפגוע במרחב ההליכתיות, וזה כמובן שפה גם כמו אלנבי מדובר באזור מאוד מתויר ושהרבה מאוד
אנשים מגיעים אליו, אבל הדבר הזה הוא אפשרי, אז זה ככה חטא לסטודנטים שהביאו את החממה הישראלית ואת האוהל מקופנהגן, שבאמת נותן פתרון מאוד מעניין לאזור תחת בנייה. הפרויקט השלישי שאני רוצה להציג לכם נקרא אלנבי על אלנבי של נועם אברמוביץ' וטל בדש, שהם דווקא לקחו את ההתרחשות של הרחוב והורימו אותה קומה אחת למעלה. הציר, כמובן האתגר הוא ציר הליכתי ותנועה במרחב שנפגע בעקבות העבודות של הרכבת הקלה, אין לתושבים ואין למבקרים, והפתרון זה לייצר איזשהו מרחב ציבורי אלטרנטיבי שהוא מסלול עילי שמחבר בין נקודות מרכזיות. זאת אומרת, אם תדמיינו את אלנבי, מי שמכיר אותו, אז מרחוב רוטשילד יכול לעצור בבית הכנסת הגדול, להמשיך אחרי זה בתחנה הבאה עד שהוא מסתיים בכיכר מגן שהולך לשוק הכרמל, ובעצם לייצר איזשהו פתרון עילי שאפשר ללכת עליו. אתם יכולים לראות פה ככה את ההדמיות, והם אפילו יצרו את הסימבול ואת ההכוונה סביב התחנות שהם רוצים להוציא באותו מרחב אלטרנטיבי. זה גם פרויקט מאוד מעניין של אביב אבוקסיס ורון לוגסי, שהם דווקא דיברו על זהות מקומית ועל עסקים, ולראות איך אפשר בתהליכי under construction תחת בנייה באלנבי לתמוך בעסקים שכן עובדים ובעצם לייצר להם מרחב ציבורי משלים. וכאן אפשר לראות את הדוגמה שהם לקחו את חנות הספרים, שבמסגרתה הם בעצם יצרו מרחבים אלטרנטיביים שאפשר לשבת לקרוא ספר או לשתות קפה, ובעצם לתמוך גם בנרטיב ובזהות המקומית של רחוב אלנבי, שכמובן מתבסס על העסקים, וככה זה חלק מהדמיות שהם יצרו. וכמובן זה רעיון שהעבודה עם העסקים עצמם ואפיון, ולהבין ביחד איך מייצרים את המרחב הציבורי המשלים. והדוגמה האחרונה היא הפופ-אפ סטור, נקרא לרגע, כי בסוף אין מה לעשות, ברחובות שהם תחת under construction יש הרבה מאוד חנויות שנסגרות זמנית, שננטשות אפילו אפשר לומר, וכאן באמת ההצעה היא שהרשות המקומית תיקח את אותן חנויות, תייצר תחנה זמנית, קראו לזה, תחנה שיכולה לייצר מרחב ציבורי אלטרנטיבי, לשהות, לאוכל, למפגש באותם אזורים כמו רחוב אלנבי שעובר תהליך מאוד גדול. אז לסיכום, תהליכי under construction הם פוגעים לנו בשהייה במרחב, אבל זה לא גזירת גורל, ובאמת שבניהול נכון ותכנון נכון של אותם תהליכים שלצערי לא לוקחים שנה שנתיים בישראל, יותר לכיוון 3, 4, 5 ואפילו יותר, כמו רכבת קלה, אנחנו צריכים להבין איזה פתרונות ואיך אנחנו מסתכלים בטווח הקצר, וראינו כמה דוגמאות, בין היתר גם דוגמאות מקומיות כמו עיריית תל אביב, משפרים את השהות ואת החוויה כדי לתמוך בעסקים, כדי לייצר התמצאות טובה יותר, וכדי שלכולנו תהיה חוויה טובה יותר בעיר. אז זה ככה ההרצאה הקצרה על מרחב ציבורי תחת בנייה, והאמת שאני אשמח אפילו לפתוח קצת לשאלות למי שמעוניין, מעוניינת. אני מוכנה לשאול. והאמת רגע שי, אני רואה עכשיו שתמר ואורן גם פה. תמר? לא, אורן לא יכולה, היא ניסתה לעלות אבל היא לא הצליחה להתחבר, אבל... נתנו תקלה טכנית, אני מתנצל, אבל לא, באמת הכל בסדר, אבל אני אנצל את ההזדמנות, תמר, דווקא לתת לך רגע את הבמה, תודה, בסדר. ולספר דווקא על החוויה ביחד עם שנקר בעבודת הסטודנטים. זה מוזר, כי אני מרגישה בשיעור כל המצלמות סגורות, אז זה קצת משונה. אז אני תמר ברדיין, נעים מאוד לכולם בערב זה. אני ראש מסלול עיצוב גרפי רב תחומי במחלקה לתקשורת חזותית בשנקר, ואורן ואני גם שותפות, יש לנו סטודיו משותף שנקרא סטודיו אלפאביז, וגם אנחנו מתעסקות הרבה מאוד בתקשורת חזותית במרחב, כלומר זה מה שאנחנו עושות תכלס בפרקטיקה שלנו, במרחבים אורבניים, עובדות הרבה מאוד עם עיריית תל אביב דווקא על מרחבים ציבוריים, ובכובע שלנו בשנקר אנחנו בעצם מלמדות סטודנטים לתקשורת חזותית שהם רגילים בדרך כלל
אפילו עד השלב הזה שבתואר לעבוד בדו-ממד, להתחיל לחשוב קצת אחרת ולהתחיל לחשוב מרחבי ותלת-ממדי וחוויית משתמש, שאנחנו רגילים לדבר על חוויית משתמש במסגרת הלימודים כחוויית משתמש דיגיטלית מהלינגו הזה, אבל אנחנו מדברות הרבה על חוויית משתמש במרחב פיזי, ובמקום הזה החיבור עם בילד היה ממש משמיים, כי ממש לפני הקורס הבנו שאנחנו מדברים באותה שפה, מבינים את אותם הדברים, והיינו מאוד מאוד שמחות באמת להעביר את זה לסטודנטים. אני חייבת להגיד מראש שהסמסטר היה קצר בגלל המלחמה, כלומר בדרך כלל אנחנו על 14 שיעורים ומה שהצלחנו להגיע זה 11 שיעורים, כלומר זה באמת גם מצומצם. ניר הגיע ונתן לסטודנטים שתי הרצאות, גם בהיבט של קצת דומה למה שהוא הסביר לכם עכשיו, וגם קצת יותר ספציפית על כלי מחקר, בכדי ללמד את הסטודנטים גם לעשות תהליכי עבודה כאלו באופן עצמאי. עשינו עם הסטודנטים סיורים, הרבה סיורים באלנבי, הרבה מפגשים גם עם בעלי עניין, ממנהלות קשרי עסקים בעיריית תל אביב, בכדי להבין מה קורה בתוך המרחב, ומתושבים שגרים באזור, והסטודנטים והסטודנטיות כשהם התחלקו לקבצים, הסתובבו והיו גם התייעצויות עם ניר ובקשה למידע ולאינפורמציה, כלומר השיתוף פעולה היה מדהים במובן הזה שהרבה מאוד שיתופי פעולה של המחלקה עם שיתופי פעולה מסחריים, וזה נדיר שיש שיתוף פעולה שהפוקל פוינט שלו הוא לא, סליחה, כן, כסף, הוא ממש מדבר על ללמד את הסטודנטים כלי מחקר מהאנשים שפשוט עושים את זה בצורה מדהימה ביומיום. אז במובן הזה זה גם הזדמנות מעולה להגיד קבל עם ועדה תודה רבה לבילד. תודה. ורק כמה משפטים לגבי באמת התהליך עם הסטודנטים. מטבעם של סטודנטים שבהתחלה הם קצת חוששים להגיע למקומות קצת הזויים, אנחנו כולנו אומרים כן, סטודנטים הם נורא יצירתיים והם מאוד מאוד יצירתיים, אבל כשהם נפגשים עם נושאים שקצת פחות מוכרים להם, הם בעצמם מתחילים לדבר על אם זה אפשרי, אם זה לא אפשרי, מה קורה עם תקציב, האם יש תקציב לדבר כזה, ובכל העבודה בסמסטר מה שניסינו לעשות זה דווקא לשחרר אותם מפרדיגמות של פרקטיקה ריאלית, ולתת להם להסתכל על הדבר גם מתוך תושבים ואנשים שמשתמשים במרחב, וכמובן מתוך יזמים באיזושהי נקודת מבט יזמית יותר על איך אני הופכת את המרחב שבו אני נמצאת למקום יותר מזמין ואיך מייצרת חוויית משתמש יותר נעימה. במקום הזה באמת היו דברים שהם נשארו ברמת הקמפיינים הגרפיים, שגם שם היו דברים מאוד מוצלחים, ואני ממש מפצירה כשניר יפרסם שהדברים באתר אז זה יהיה מאוד מאוד מעניין גם להבין את המנעד הזה. ומצד שני היו צוותים שפשוט כאילו עפו למקומות אחרים, ואני חושבת שנורא נחמד לראות את זה, כי כל מה שלנו נראה מאוד לא הגיוני כשאנחנו נכנסים לפרויקט, בסופו של דבר יש הרבה יותר דברים הגיוניים ממה שאנחנו חושבים. אז אני חושבת שסטודנטים בגלל שהם לא מחויבים לאיזה שהם שורות תקציב או הנחיות עירוניות או משהו כזה, זו הזדמנות ממש טובה לכולנו לפתוח את הראש, ובהחלט זה היה אני חושבת אירוע מעורר השראה, אז אנחנו הרווחנו מאוד לדעתי. תודה תמר. תודה לכם. שי? רגע, אתה מיוט? סליחה, אני חייבת לצאת. אני כתבתי לך באישי, ובגלל שתמר דיברה וכל כך הזדהיתי עם כל מה שהיא אמרה, אז המתנתי בסבלנות עד שהיא תסיים. לגמרי דיברה את המילים. תודה, סליחה. תודה. ביי. טוב, אנחנו כמובן את ההרצאה נעלה לאונליין ונעדכן, ואתם יותר מוזמנים ומוזמנות להמשיך. יש לנו גם הרצאה על עתיד המסחר, הרצאה של ניר אברהם, שותף בבילד, סופר מעניינת שתהיה בחודש ספטמבר, ואחרי החגים נמשיך עם המסורת הזו למי שמעוניין. אז תודה רבה לכולם, ושיהיה ערב. תודה. ביי.